ננסה להבין מה קורה בתוך הליכוד. יש שם פריימריז, יש שם גם מאבקים על המיקומים של חברי הכנסת, וגם יש שם קצת מסרים סותרים בנוגע לאסטרטגיה, בנוגע למסרים. מצטרף אלינו חבר הכנסת מיקי זוהר, המתון והרגוע. יש מיקי זוהר חדש, צריך להגיד. חבר הכנסת זוהר, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה. מורן, לא ראינו מיקי זוהר כזה רגוע הרבה זמן, אבל הוא כבר מקפיד על זה. כמה חודשים לדעתי זה מתנהל, כן. שנה שעברה לדעתי הוא מרגע. זהו, אתה, תראה, אני אגיד לך משהו נורא מעניין לגבי הליכוד. הקמפיין שלכם לא התחיל טוב. הסיפור שנתניהו מנגב שמשות, זה, בוא נגיד, גם אצלו מודים שזו הייתה טעות מביכה. על איזה קו אתם הולכים? משנים את שיטת הממשל? מעיפים שופטים? מפטרים את היועצת המשפטית? או הכל בעדינות, במתינות, בדיבור ובדיאלוג? לאיזה ליכוד להאמין? אין לנו שום כוונה, כפי שאולי היריבים הפוליטיים שלנו היו מעדיפים לנסות ולספר, שאנחנו רוצים להחריב את מערכת המשפט, או להרוס אותה. אני שומע את גלית דיסטל אומרת, חבורת פושים, נכון? נדמה לי דברים כאלה, צריך לשפוך עליהם אקונומיקה. דודי מכניס אותנו למכלאות, כל מי ש... אתה יודע. אני מציע שכולם יקשיבו בקשב רב למה שאומר נתניהו, שהוא יושב ראש התנועה, והוא זה שמוביל בסופו של דבר את המדיניות, ואנחנו עובדים יחד איתו. אנחנו רוצים לתקן את מערכת המשפט בתיקונים חשובים, כמו למשל חקיקת פסקת התגברות, שתאפשר למחוקק כן לקדם דברים שהוא מאמין בהם בהתאם לציבור, שכמובן שלח אותו לשם. הוא לא פסקת ההתגברות, זה על כמה? 70, 80 חברי כנסת, 61 חברי כנסת. אנחנו כן רוצים לשנות את, את שיטת בחירת השופטים. אנחנו רוצים שיבחרו לבית המשפט העליון שופטים שהם מייצגים גם עמדות שונות ממה שהמיליה המשפטי היום היה מעדיף. אנחנו רוצים לעשות בסופו של דבר דברים, כמו למשל, גוף שיפקח על הפרקליטות, שיראה שהפרקליטות עושה עבודה טובה, נקייה, זקה ותאורה, למען דבר אחד מרכזי, אמון הציבור. אם הציבור לא יחזור להאמין במערכת המשפט, הדמוקרטיה הישראלית נפגעת, ואנחנו יודעים שאמון הציבור במערכת המשפט הולך ופוחד בשנים האחרונות, ואת זה אנחנו מחויבים לשנות. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת מיקי זוהר, אתם לפני פריימריז, יש הטוענים שנתניהו מנסה להשפיע על איך תראה הרשימה הזו, ואיזה חברי כנסת ככה יככבו למעלה, מי ידרדר כמה מקומות אחורה, כדי לנסות להעביר את המנדטים החסרים מגוש המרכז ימין רך לגוש שלו. אתה רואה מצב שהוא מצליח לעצב רשימה? קודם כל, נתניהו לא יהיה מעורב בפריימריס, אני אומר את זה בצורה ברורה, וגם מידיעה. נתניהו לא יהיה מעורב בפריימריס, הוא לא יתמוך באף אחד מחברי הכנסת בפריימריס, משום שהוא לא רוצה לייצר מצב של איפה ואיפה, הוא לא רוצה שיהיה איזשהו סכסוכים פנימיים, כי ברור שנתניהו בר השפעה מאוד מאוד גדולה על מתפקדי הליכוד, והתערבות שלו יכולה, כמו שאת אמרת, להטות את הכף, והוא לא ירצה לקחת חלק בעניין הזה, ובצדק, ואני חושב שבעניין הזה אני מכבד את החלטתו. אבל הוא צריך להציג רשימה מסוימת כדי בעצם... הדבר היחידי שהוא עשה, כיושב ראש התנועה, זה באמת לפעול ליצירת תקנון, יחד עם יושב ראש המרכז חיים כץ, ויחד עם יושב ראש המזכירות ישראל כץ, כדי לייצר תקנון מתאים להתמודדות בבחירות הקרובות. התקנון שיצא הוא לא תקנון מושלם, אין ספק שזה... מאוד מאוד לא יהיה נעים לראות כמה וכמה חברי כנסת מסיימים את תפקידם. אתה מדבר על משבצת מיעוטים ומה לא עוד? לא רק זה, יש עוד הרבה, גם אנחנו יודעים שרק 23 כנראה ייבחרו בארצי, ויש הרבה מאוד חברי כנסת שלא ייבחרו בפעם הקודמת, ותהיה סיעה טיפה שונה ממה שהייתה, ולי זה קצת חבל, כי הייתה לנו סיעה מעולה בכנסת האחרונה. היו אנשים שיפלטו, אנשים שהתרגלנו אליהם בשנה האחרונה, ממש ייפלטו החוצה בוודאות חד משמעית? התשובה לצערי הרב היא כן. הקרב הופך להיות הרבה יותר קשה. יש מקום למתונים מקום. בליכוד היום? סליחה? יש מקום למתונים היום? תראי, אדם כמו דוקטור יובל שטייניץ פורש. אגב, אני רוצה רק להעיר הערה על מה שאמרת. נתניהו מעורב גם מעורב, משום שהוא מביא לעצמו שריונים, ואנחנו גם רואים על איזה שריונים הוא מדבר. חמישה שריונים, שלושה במקומות הריאליים. אבל זה אנחנו יודעים. על גל הירש, אולי על סילמן ושיקלי. יותר מעורבות מזה לא תהיה. אז זו מעורבות. קודם כל אלו שריונים מעולים, ואני חושב שאנחנו צריכים לזכור שאם אנחנו לא נדע לתת הערכה לאנשים שהלכו אחרי האידיאולוגיה שלהם ואחרי האמת שלהם ולא מכרו את עצמם בשביל תפקיד, אז הפוליטיקה הישראלית ייפגע. אנשים כמו שיקלי וסילמן שהלכו אחרי האידיאולוגיה שלהם ושמו בצד את האינטרסים האישיים שלהם לטובת המדינה,
בעיניי ראויים לשריון, וטוב שישריון. אבל שיקלי, לדעתך צריך להתמודד, כי הוא בעבר אמר שהוא מתנגד לכל הרעיון הזה של שריונים, אז נשאלת השאלה, אין שאלה שאם שיקלי יתמודד, להערכתי מתפקדי הליכוד יתמכו בו בחום רב. אבל אני לא חושב, אני לא חושב שהוא עדיין יכול, כי אני חושב שהוא רק התחיל, הוא יתחיל אולי את דרכו בליכוד. לבוא ולהתמודד בפריימריז, בין 140,000 מתפקדים, מי כמוך יודעת מורן, כמי שעוסקת בתחום הפוליטי הרבה מאוד שנים, כמה זה אצלנו לא קל ולא פשוט, עם הרבה מאוד אינטריגות והרבה מאוד אינטרסים, זה לא קל, הוא יצטרך את הזמן. אני מניח שבפריימריז הבאים, אם הוא ישוריין עכשיו, הוא יהיה כבר במצב הרבה יותר אופטימלי להתקדם. אני רוצה לשאול אותך, במערכות הבחירות הקודמות, בלטה מאוד העובדה שהרבה מאוד ליכודניקים לא יצאו מהבית, לא הלכו להצביע, לא ממשתם את אחוזי ההצבעה שיכולתם לממש, וזה כנראה הבעת אי אמון בכם. יש לכם איזושהי אסטרטגיה, איך מחזירים את אמון הציבור, את אותם 200 אלף אנשים שישבו בבתים 300, ולא יצאו? 300, אתם אומרים 300, דעתי זה קצת פחות, אבל יש אסטרטגיה איך מוציאים אותה? תראי, אני אגיד לך משהו. קודם כל, זו בעצם תהיה המשימה המרכזית שלנו. המשימה המרכזית שלנו תהיה העלאת אחוזי הצבעה במעוזי הימין למספרים חסרי תקדים. אני רוצה להסביר, אם לא יהיו מספרים חסרי תקדים באחוזי הצבעה במעוזי הימין, יהיה לנו מאוד קשה להשיג את השיטה. אבל זאת אמירה, אתה מבין שהם אומרים לכם בעצם שיש להם בעיה איתכם, כנראה. קרה דבר. בין מערכות הבחירות האחרונות. אנחנו היינו שנה באופוזיציה. אגב, יש כאלה שסבורים שזה היה דבר רע לליכוד. אני חושב שזה דווקא בדיוק ההפך. השנה הזאת באופוזיציה... אנשים מתגעגעים כאילו? בדיוק ככה. אבל אני אגיד לך משהו, דווקא בשנה הזאת הרבה אנשים, ביביסטים אני קורא להם, בסדר? שאני מכיר אישית, חברים שלי. אנשים קרובים אליי. גם אני ביביסט. אני אמור לי... אני תומך נתניהו, זה בסדר גמור לא, לתמוך נתניהו. לא, אני לא אומר את זה כגנאי, אני לא אומר את זה כהגדלה שהיא מובנת. זה דבר בסדר גמור. אתה יודע, לתמוך במי שהיה 12 שנה, אין שום בעיה, אני אומר. מצוין, זה בסדר אנשים גמור. אנשים שאני מכיר קרובים שהצביעו נתניהו כל השנים, בפעם הזו אמרו, אנחנו מחפשים אלטרנטיבה. ליכודניקים, אנשי ליכוד, שחלק עזבו, מה קרה בשנה הזו? חל שינוי. הם עדיין מחפשים לעזוב. בשנה הזו? כן, בשנה לא חל שינוי? אני מדבר עכשיו. לא חל שינוי, נהפוכו, הם אומרים, לא רוצים להחזיר את ביבי. רוצים ימין, רוצים ימין, רוצים ליכוד, שוב, יכול להיות שיש כל מיני. אני אומר לך מה שאני שומע. בעצם מה שאתה אומר, הציבור העניש אותנו, נהנשנו שנה באופוזיציה, הגיע הזמן לחזור. אני יכול להגיד כך, השנה הזאת באופוזיציה יצרה כמה דברים. דבר ראשון, יצרה מושא להשוואה. כשאתה בשלטון הרבה מאוד שנים, אז כל מה שאתה עושה הוא יכול להיות גם לא טוב, כי לא יודעים מה קורה אם אתה לא בשלטון. זאת אומרת, מבחינתם כל שגיאה היא מגה אירוע. ברגע שאתה הולך שנה לאופוזיציה ורואים ממשלה אחרת מתפקדת, לא טוב. רואים מה קורה למדינה. למה היא לא תפקדה טוב? מה היה פה כל כך רע בשנה? אני אשמח להסביר. אני חושב שבשנה הזאת הביטחון האישי של אזרחי ישראל פחת. אני חושב שראינו לא בצורה שונה ממה שקרה פה בממשלה שלכם. אצלנו לא נרצחו אנשים ברחובות. אילים על ירושלים נרצחו אנשים בצורה ברחובות. אצלנו לא נרצחו אנשים ברחובות מכלי נשק אוטומטי. מה זה משנה ממה נרצחו? אצלנו לא הייתה רמת ראש מצד גורמים קיצוניים במגזר הערבי. שמסתובבים דגלי פלסטין. בשנה שעברה, בזמן הזה, היינו בבונקרים בתוך הבתים שלנו, כי בערים מעורבות, בבת ים, ביפו, ברמלה, באקו, אנשים היו בפרעות. בוא נעשה סדר. אתה אמיתי? כן, כן, אמיתי לגמרי. עשו טילים על ירושלים בירתנו. נעשה סדר. כשאנחנו היינו באירוע מלחמתי מול החמאס, שאגב הוקה בצורה נחרצת על ידי הצבא. בני גנץ, כן. בני גנץ היה חלק מהממשלה, אני לא אומר שלא, אבל הוא הוקע בצורה נחרצת. לא בני גנץ רק היה שם, אתה יודע. אני עושה את זה בהפוך על הפוך. היה גם עוד מישהו שהיה ראש ממשלה, היה גם מישהו שגם הביא חיסונים והציל את ישראל, ומאות אלפי אנשים ממוות בטוח מווירוס הקורונה. היו עוד כמה דברים שעשינו, אבל בוא נשים את זה בצד. בסופו של דבר, אנחנו ראינו שהביטחון האישי של אזרחי ישראל נפגע. ראינו שלהסתובב עם דגל פלסטין זה לגיטימי, אבל להסתובב עם דגל ישראל זה קצת מפחיד. את הדברים האלה אנחנו צריכים, מן הסתם, לא היו במשמרת שלנו. ודבר אחד נוסף קרה. היה משבר כלכלי גדול מאוד בשנה האחרונה שמדרדר את ישראל למצב טוב. מאוד מאוד קשה, אנשים לא גומרים את החודש. אז אנחנו לא רוצים בהיסטוריה רגע. את הדברים כי... האלו ראו במשמרת הנוכחית, ואצלנו ראו דברים אוקיי. אבל ולכן אני חושב... אתכם? אגב, רק הערה אחת קטנה, אתה אומר, היינו באופוזיציה, זה מה שהשתנה. נכון? עשיתם שביתה איטלקית באופוזיציה, לא עשיתם כלום חוץ מלשבות. כן, מה עשיתם? לא לקחתם חלק בוועדות, לא הקמתם ועדת אתיקה. אני חושב שהדורסנות. לא עזרתם בחקיקה שהיא טובה לחייהם של האזרחים במדינה. קודם כל כן. בלמתם. קודם כל כן, ועזרנו בהרבה מאוד חקיקות טובות. אבל אני חושב שהדורסנות של הקואליציה הזו הראתה לציבור מי הוא בעד הדמוקרטיה ומי הוא נגד הדמוקרטיה. כי הם כל הזמן כינו אותנו בכינויים, אתם פועלים נגד הדמוקרטיה,
אתם אנטי-דמוקרטים. אני חושב שקיבלנו הוכחה... יש על התבלבל שאנחנו שומעים את המסרים של הליכוד ללא פעם. קיבלנו הוכחה ניצחת שמי שלא מכבד את הדמוקרטיה ופועל נגד הדמוקרטיה זה דווקא השמאל והיריבים הפוליטיים שלנו. אני רוצה להתקדם, לנצל את זה שאנחנו פה כדי להתקדם רגע צד אחד קדימה. אוקיי, סיימנו טופיים, יש בחירות, סבבה. בוא נגיד שאנחנו בסיטואציה שאין להם 61, אין לכם 61. עוד מעט תשמע את אלקין, אם תרצה, זאב אלקין אומר, אין להם 61, החרדים איתנו. הם יבואו אלינו. האם האופציה הזאת נלקחת אצלכם בחשבון, שאולי הפעם זאת הפעם האחרונה, לא סתם אתה אומר, נוציא את כולם לרחוב, כי אולי, אם לא יהיה לכם 61, זה נגמר. החרדים לא יהיו איתכם. אני מתקשה לראות את המפלגות החרדיות מקימות קואליציה עם מפלגות, כמו למשל, יש עתיד, מרץ, מפלגת העבודה וגם ליברמן, משום שהמפלגות החרדיות צריכות שותפים שיכולים לשמור על מסורת ישראל באופן שהם מצפים. אני לא רואה אותם מצליחים לעשות את זה. גידון סער ובני גנץ לא ישמרו על מסורת ישראל באופן שהם מצפים? אני רוצה להזכיר שלפי הסקרים, בני גנץ וגידון סער לא הגיעו עדיין ל-50 וכמה מנדטים כדי שהחרדים ישלימו להם 61. יש להם בסך הכל 12, 13, אולי הם יצליחו להגיע לקצת יותר. במצב שאין 61 לנתניהו, ואז בעצם המשחק נפתח, כבר ראינו עד כמה הוא יכול להתפתח. אנחנו לא נאפשר מצב, בו הליכוד לא יהיה זה שמרכיב את הממשלה, נקודה, אני אומר את זה בצורה ברורה. זה עוד פעם בחירות? אתם יכולים לכתוב את זה ואתם יכולים להבליט את זה. הליכוד ירכיב את הממשלה הבאה, ולא אף אחד אחר. והחרדים, כפי שאמרת, יבואו כמו ילדים טובים? והחרדים יבואו כשותפים טבעיים למי ששומר יחד איתם על מסורת ישראל. ואם הם חושבים שטוב להם לשבת בקואליציה עם יאיר לפיד ועם מרץ ועם מפלגת העבודה... טוב, זה כנראה יותר טוב מלשבת באופוזיציה איתכם. אני יכול להגיד לך דבר אחד. אם הם יעשו דבר כזה, לדעתי הם יאבדו ציבור גדול שתמך בהם, משום שהציבור שלהם רוצה ממשלת ימין יחד עם נתניהו. אז רגע, מה אתה אומר לנו בעצם? זה מה שהציבור שלהם רוצה. שנייה, אמרו לנו רק שאלה כמשלה. אבל אני אומר לכם שהפעם תהיה... אני רוצה להבין משהו. אנחנו ננצח בבחירות האלה, ובעזרת השם תהיה... אבל אם לא, אתה אומר, אנחנו לא ניתן להרכיב ממשלה שאיננה ממשלה של הליכוד. כלומר, אנחנו לא נאסס לגרור את המדינה לבחירות שישיות אם צריך. אתה יכול לפרש את זה איך שאתה רוצה. אני לא רוצה לפרש, אני רוצה לשמוע ממך. אני רוצה גם להגיד ליריבים הפוליטיים שלנו שדוגלים בשיטת החרמות, שיש גם אפשרות לבטל את החרמות ולהקים קואליציה אחד איתנו. יש אפשרות להקים ממשלת אחדות של הליכוד, יש עתיד, גנץ. רגע, בוא נעשה עכשיו תרגיל אינטלקטואלי. אתה בעצם אומר לנו כאן, אם לא נתניהו, אם אנחנו לא מרכיבים ממשלה, בחירות. אבל יש אופציה שהולכת לממשלת אחדות. האם ישנה אופציה של ממשלה רחבה ציונית, שים לב, אני אומר ציונית, ליכוד, יש עתיד, גנץ, אולי מפלגת העבודה, אולי עוד מפלגה, של 70-80 חברי כנסת, שבה אתה לא בהכרח כולל את החרדים אולי. אני לא... מפלגה ציונית. אני לא חושב... שרוב הכנסת. אמרת שני משפטים. אני לא חושב שבשלה העת כרגע לממשלת אחדות. אבל אני כן חושב... אחרי הבחירות יכול להיות שהעת יפשיל. אני כן חושב שכפי שנתניהו אמר, יש לפעול להקמת ממשלה רחבה ככל הניתן. כמובן שאם יהיו 61 ימין, קודם כל נוכל לקבוע ולקבע את קווי היסוד שחשובים למחנה הימין. בכל מה שקשור למשילות, בכל מה שקשור למערכת המשפט, לא, נגיד בכל מה שקשור לנושאים הכלכליים. כולם מגיעים לשוק שבורה. אבל בסוף תמיד נפעל לממשלה רחבה ככל שניתן. שנייה, אתם כבר הרכבתם ממשלות רחבות. הרכבתם ממשלה עם ברק ועם לבני, מי עוד הזכרת פה? עם יאיר לפיד ובנט, וכל העולם ואשתו הרכבתם כבר ממשלות, יש לכם את כולם. אנחנו נמצאים בדדלוק פוליטי, זה בטוח. זה, רואים את זה כרגע. ואני אומר את זה תמיד למחנה שמולכם, די עם הרק לא ביבי הזה. יכול להיות שאין ברירה, אלא לוותר הרק לא ביבי, כדי להקים ממשלת אחדות. אולי נתניהו יגיד, עשיתי את הקדנציה האחרונה, אני משחרר. בסדר? יכול להיות, שזה חלק מהמשחק. השאלה היא, האם אתם תהיו מוכנים ללכת ולוותר על שותפכם, שהיה פה לפני רגע, איתמר בן גביר? אנחנו בשום קונסטלציה לא נוותר על שותפים ממחנה הימין. אנחנו רוצים שבמחנה הימין תהיה כמובן עלייה גדולה בתמיכה, על מנת שנגיע למספר מנדטים מקסימלי. לא הבנתי, אתה רוצה את יאיר לפיד כשותפך? לא אמרתי שלא, אתה אמרת, אני לא רוצה את יאיר לפיד. או את בני גנץ, אתה רוצה גם את בן גביר? אני לא רוצה את יאיר לפיד כשותף שלי. אבל את גנץ אתה רוצה? אני לא רוצה את מפלגת העבודה כשותפה שלי, ולא את מרץ, בטח לא את רע"מ, ובטח לא את המשותפת.
אגב, זה המצב כרגע מבחינתם. אם הם לא מצליחים להקים ממשלה, הדרך היחידה שלהם זה יהיה לנסות להקים קואליציה עם המשותפת ועם רם, ואנחנו לא רוצים. עם רם אין להם בעיה, זה אנחנו, כבר לא סוד. כן, בו. הם כבר הסבירו שהתנועה הישראלית לא, פחות מפריעה להם. אתם הסברתם. אבל אנחנו... יש תמונה שלך מחובק עם מנסור, זה יפה. בשום שלב לא לשם הקמת ממשלה. היינו, דפסיק. עכשיו היית בא בן גביר שניסו לשכנע אותו להסכים לזה. להקים ממשלה? אין, להקים... בשום שלב. בשום שלב. אם הייתי יכול לחתוך לך את זה רגע, הייתי... אני אומר לך, בשום שלב. אני הייתי חלק מהעניין בשום שלב. אבל כן, אם וכאשר, לא נביא 61 חלילה, ובני גנץ ירצה להצטרף לקואליציה על פי קווי היסוד שלנו, ברשות הליכוד וברשות נתניהו. איך זה הגיוני? אם אין לכם 61, הוא יצטרף לממשלה איתכם? סליחה? למה לא? למה? יש לו יותר מנדטים מהליכוד? כי הוא כבר היה ונכווה, הוא אומר לו עצמו. אז שילך לעשות, הוא ילך לעשות קואליציה, הוא ילך לעשות קואליציה עם המשותפת, ועם רם, ועם בלד, במקום לעשות קואליציה עם הליכוד שקיבל הכי הרבה מנדטים מה. זה נשמע לכם הגיוני? ניחלתם אותו עד העצם, מה יש לך? ביקי זוהר, אני אומר לכם בצורה ברורה. לחזור על זה. כן. לא נסכים לקואליציה בראשות בני גנץ. הדבר היחידי שנסכים זה לקואליציה בראשות הליכוד. לא יקרה. זה הדבר. לא יקרה? זה הציבור ישפוט. אבל לא, מה זה שיבור? הציבור אומר... הציבור אמר לכם ארבע פעמים, ביבי לך. רוב הציבור הישראלי בכנסת אמר, ביבי לך. הייתה פה... הנה עובדה. הייתה פה שנה קשה לישראל. מי שלא מבחין בזה הוא לא אובייקטיבי. הייתה פה שנה קשה לישראל. נכון, אתם לא עזרתם. ואת השנה הזו אפשר לתקן בקלפי. הציבור הישראלי יכול לבוא ולהצביע למפלגות הימין בראשן הליכוד ולעזור לנו להשיג את ה-61 המיוחד. זה הסיפור פה כרגע. אם הציבור הישראלי עדיין יהיה תקוע במחנה, כל אחד במחנה שלו, מה שנקרא... אני בספק שזה יקרה. חרשים וזה. לדעתי זה לא יקרה. לדעתי זה ישתנה. אנחנו כבר רואים בסקרים. יש מצב. שאנחנו מאוד קרובים ל-61. כמה אתם קרובים, מורה? אתם קרובים, אגב, ל-61 כבר הרבה מאוד זמן. נכון. תמיד מפריד מנדט אחד או שניים עוד מימי אבי גבאי בסיבוב הראשון ב-2019. אבל אתה רואה שזה לא. אז אני אומר לך שבסוף, כשיש פער כזה קטן, הדרך לסגור אותו זה באמצעות אחוזי הצבעה. אם אנחנו במאוזים שלנו נעלה את האחוזים, אתם תראו שיהיה לנו 61. כאילו לא היינו כאן ולא ראינו את כמה אתם רחוקים מנדט אחד או שניים מה-61. כאילו לא היינו כאן וראינו את הניסיון לייצר משהו עם בני גנץ שלא עבד. קרה פה משהו, הייתה פה שנה של קואליציה רעה עם התנועה האסלאמית ושליטה של רם עם 53 מיליארד שקל. במקום להפנות את הכסף לאזרחי ישראל לפתרון המצבר הכלכלי, יפנו אותו למנסור עבאס. ואת הדבר הזה הציבור ראה, הבחין, ואם היום תשאלי מצביע ימינה, אני פגשתי רבים מהם. אף אחד מהם לא מוכן שוב להצביע למפלגה הזאת. הם אמרו שהם יצביעו הפעם לליכוד. גם אנשים שהצביעו לתקווה חדשה, חלק לא גדול, אבל חלק מהם כן רוצה להצביע לליכוד. אם אנחנו נמשיך לעשות את העבודה באופן נכון, אנחנו ננצח במערכת הבחירות. בינתיים כל פעם שגדעון סער משייט שם איפשהו במפה עם פלטפורמה פוליטית, אז כתקווה חדשה, היום כמפלגה מאוחדת, הוא מונע ממכם את ה-61. זה כבר פעם שנייה. אני אומר דבר אחד. כשהציבור יגיע אל הקלפיות, הוא יצטרך להחליט החלטה מאוד ברורה. מה הוא רוצה? הוא רוצה ממשלה ימנית, שאנחנו יודעים להבטיח לו אותה, וגם לקיים, בשונה מה שעשתה נפתלי בנט, שהבטיח ולא קיים. או לחלופין, ממשלת שמאל, אני אומר, ממשלת שמאל, שחלק ממנה זה התנועה האסלאמית רם, וגם המשותפת ובלה. אוקיי, אבל מה אתה אומר לאותם אנשים שחוששים מבן גביר, שחוששים מסמוטריץ', שאומרים זאת תהיה ממשלה ימנית, חשוכה, הומופובית, כל מה שאתה רק יכול לדמיין. ההפך ממתינות. אני שומע את האיומים ואת ההפחדות, אבל אני רוצה להרגיע את כולם, משום שמי שיוביל את המדיניות, זה יהיה אך ורק תנועת הליכוד. ישב פה עכשיו איתמר בן גביר ואמר, אם תיתנו לי כוח, אני אגרור את נתניהו לימין, ימין, ימין, כולל כל החקיקה שעל הפרק. אז הנה, אני נותן לכם עוד כותרת היום, בסדר? אף אחד לא יכול לגרור אותנו לשום דבר, ואם אנשים מתוך הימין לא התיישרו למדיניות של הליכוד, הקואליציה הזאת ייפול מהר מאוד. אנחנו לא נאפשר לגרור את הליכוד למדיניות קיצונית. הליכוד תמיד יהיה זה שמוביל, זה שמוליך את הדרך, ואנשים המסר ילכו, הוא לבן גביר, כן? אנשים ילכו בסופו של דבר, בהתאם למדיניות שהליכוד מוביל, למישהו המפלגה הגדולה ביותר, ומייצגת את הציבור הרחב ביותר. כי זוהר, יש לבן גביר גם מסרים שאתם מאוד אוהבים. למשל, הוא מדבר פה מאוד, על חוק צרפתי, שכל... על מינוי שופטים, על דברים שאתם כבר הבהרתם שאתם רוצים אותם גם. לא, חוק צרפתי לא רצינו, לא אמרנו את זה. כשאני מסתכל רגע לעבר בית המשפט המחוזי, שהיום, אגב, הדרמה מן הסתם תימשך שם בימים האחרונים, אז יש לי שתי שאלות. קודם כל, לנוכח המצב המשפטי של נתניהו, אפרופו תיק 1000, נראה לי שדווקא מה שבן גביר מציג הוא לא משהו שאתם פוסלים. ושתיים,
האם אתה כנבחר ציבור, כמי שמנהיגו הוא בנימין נתניהו, לא התכווצת בכיסא שלך בימים האחרונים כששמעת? עזוב עכשיו פלילי, לא פלילי. ברמת ההתנהלות המצופה מאיש ציבור. אז קודם כל אני רוצה להבין. לשוב ממיליארדרים מתנות, סיגרים, שמפניות, מעילים, חליפות, בגדים. תשמע, תכשיטים. זה נורמלי, זה הגיוני, זה מה שאנחנו מעבירים לציבור. אז קודם כל אני אחלק את התשובה לכמה חלקים. שאלת כמה שאלות. הדבר הראשון, אנחנו לא מעוניינים בחוק צרפתי. זה לא עומד על הפרק מבחינתנו, עם כל הכבוד. ביטול המשפט? אנחנו לא רוצים, בנימין נתניהו יודע להתמודד משפטית. אגב, התמודד בהצלחה רבה, גם בתיק 4,000, גם בתיק 2,000 וגם בתיק 1,000. אני תכף אסביר, גם את הפן המשפטי. ולכן אנחנו לא רוצים שום דבר מלבד תיקון במערכת המשפט. שזה לא קשור למשפטו של נתניהו בשום צורה, ואי אפשר גם לנסות לקשר. תיקון במערכת המשפט, אני חותם על הסיסמה הזאת, אבל זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. לא, זה גם לא קשור למשפט נתניהו, אבל במקרה נזכרתם בזה כשהתחיל משפט נתניהו, ממש במקרה. שנים אתם בשלטון, יכולתם ולא עשיתם. מורן, אנחנו מדברים על זה הרבה שנים, אבל לא הייתה לנו את הסיטואציה הפוליטית. קודם כל, בקדנציה קודמת, כחלון לא נתן את האפשרות. בקדנציה של פניה יאיר לפיד. היינו שם אתה ואני, ואנחנו יודעים שזה לא העסיק אתכם בכלל. לא רק בגלל כחלון. זה העסיק, ודיברנו על זה. ברגע שפתח משפט נתניהו, לא, קודם כל, כמובן שמשפט נתניהו הוציא הרבה מאוד מן החולאים הרעים אל החזית, ואנשים ראו באמת את החולאים. זה ברור, אין ספק, אבל זה לא הסיבה. אנחנו מזמן ידענו שצריכים לעשות את התיקונים האלה. אז קודם כל, בעניין הזה, לשאלתך בעניין משפטו של נתניהו. תראה, אנחנו יודעים שהדס קליין מאוד מאוד רוצה לרצות את הפרקליטות. ואני שומע את הדברים שנאמרים. היא רוצה לרצות? אין לה, לא עסקה. היא לא מחויבת לשום דבר, היא לא חתמה על עד מדינה. למה שהיא תרצה לרצות? מה הבעיה שלה? אני סבור שהיא מנסה לעשות את עבודתה בצורה הכי טובה. אבל עזוב, אתה חושב שהיא משקרת? אבל אני מציע. עזוב הכל, אתה חושב שהיא משקרת? אני מציע. אתה חושב שכל מה ששמענו זה אלף לילה ולילה? אני חושב שהרבה מאוד מהנתונים שהיא מציגה שם מנופחים בצורה חסרת פרופורציה, זו דעתי. אוקיי. ואני גם חושב שכשהיו כל הזמן חקירות עד מצד הפרקליטות, גם בתיקים, בתיק 4,000, וכל עד שבא ונחקר, כולם כבר חשבו שהתיק גמור, ואז הגיעה החקירה הנגדית של ההגנה, שבעצם הפריחה את רובן המוחלט של הטענות, מה שבעצם גמר את התיקים הקודמים, יקרה גם במקרה הזה של תיק 1,000. אני מציע לכולם לחכות. אתה אומר ככה, אתה לא חושב שהיא משקרת. אני מציע לכולם לחכות. אתה חושב שהיא מנפחת. בהחלט. אני חושב שהיא מנפחת. תראה, אני המגמה היא לא יכולה להיות שקר. יכול להיות מאוד שחלק מהדברים גם לא אמת. אבל אין ספק שיש כאן ניפוח גדול של הדברים. לא, ואתה לא עונה על השאלה, האם אתה לא התכווצת בכיסא? נתניהו אמר. את השיטה, יש פה שיטה. נתניהו אמר. אתה יודע מה, גם אם אתה חותך ב-10%, ב-20%. אז אני אומר לך. יש פה שיטה. אני אומר לך. שיטתית מביכה. אני אומר לך בצורה ברורה. שבתום חקירה נגדית של מערכת ההגנה, אני חושב שאנשים יראו דברים בעין שונה ממה שהם רואים אותם עכשיו. בעצם אתה אומר שמה שאנחנו ראינו אתמול זה סיפור אחד, ואנחנו נראה בפתאום הבוקר שבעצם מה שקרה זה שמילצ'ן שלח מסוקים שיזרקו שמפניות ממש בכוח, קרו! קודם כל תראה. כי אין דרך אחרת להבין את מה שאתה אומר. אם יש בין שני אנשים חברות. זה או זה או זה. אם יש בין שני אנשים חברות, במקרה הזה מילצ'ן ונתניהו, והחבר מילצ'ן רוצה אבל פה הייתה חליבה. לעשות טוב לחבר אחר, מבלי לקבל שום דבר בתמורה, אין כאן עבירה פלילית. אני רוצה להזכיר את זה. אבל פה הייתה חליבה. אין כאן עבירה פלילית. נשאל למתנות, נשאל לתכשיטים, לבגדים, למעילים. יש להמתין לחקירת ההגנה, שלדעתי תפריך חלק גדול מהטענות שעלו על ידי. אתה מסרב להגיד מה תחושתך כאיש ציבור ממה שראינו. לא, אני לא כאן כדי להביע עמדות אישיות על דברים מסוימים. אני פה כדי להסביר נתונים ועובדות. כשחקירת ההגנה תסתיים, אני מניח שהתמונה תשתנה בצורה דרמטית. אורייט, משהו שלא שאלנו אותך? אתה מכיר, מרגיש בטוח במאשר למקומך בפריימריז. ראיתי שנבחרת אתמול כך הכי ימני בליכוד. ימני, הוא. אבל עדיין... מה אתה אומר על זה, עטילה? לא, אבל... כך הכי ימני בליכוד. בן גביר מודאג. לא, אבל בליכוד. אבל עדיין יש לך קרב מאוד קשה. פריימריז זה אירוע לא קל. אין ספק, אבל אני חייב לומר שאני מרגיש שהתחושות שלי הן טובות. השטח מגיב מאוד מאוד יפה. יש משפט שאומר שמי שתורח ערב שבת, גם אוכל בשבת. זה מה שיקרה? אני תרחתי ועבדתי קשה. אני מאמין
שבעזרת השם המתפקדים ישיבו לי בטוב על העבודה שלי. מה זה, חמישייה ראשונה, עשירייה ראשונה? עדיין לא רוצה להיות יומרני, ואני לא רוצה לקבוע איפה אני אסיים, אבל אני כן מאמין שיש לי סיכוי להיבחר במקום טוב. אני אעבוד קשה, אני אבקש מהמתפקדים את התמיכה, ואני מקווה שבעזרת השם אני אזכה לה. באמת שינית את תשמע, נכנסתי לאיזושהי דמות, ואני מנסה ש... לא, אני שואל ברצינות. לא השתניתי, זה אותו מיקי. זה לא אותו מיקי. אני אגיד לך מה היה ההבדל. המיקי שאתה זוכר. זה מיקי הרבה יותר שקול, היותר לוחמני ומיליטנטי. הרבה פחות יורה מהמותן. המיקי שאתה זוכר, היותר לוחמני ומיליטנטי, הוא אותו מיקי. אני עדיין לוחמני, ואני עדיין עומד על העמדות שלי. הדרך שאני בא מציג את הדברים, ובעצם מדבר אל הציבור, זה דרך שגם יש מי ששומע. אני חושב שכדי שאנשים ירצו לשמוע את מה שיש לך לומר, כדאי שתדבר את הדברים, פחות תצעק אותם. עכשיו, מה שהיה קודם, זה חבר כנסת שנבחר בגיל 35 לכנסת, שהגיע ממועצת העיר, מקריית גת, רצה לבלוט. סגרו לו מיקרופון. רצה שיקירו, ומה לעשות, לפעמים גם אתה... אורייט. עושה דברים משמעותיים יותר. מיקי זוהר, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. מיקי זוהר, יש הליכוד.